ואיתנו על הקו כבר בוסמת. בוסמת היא יוצרת תערוכת פופ-ארט בתל אביב, שנפתחה בתחילת החודש, ותיסגר. התערוכה נקראת The Sound of Pop-Art. שלום בוסמת. וברכה, מה שלומך, נועה? מצוין, מה שלומך? נהדר, נהדר. כולנו בפופ. אז איך בינתיים, איך התגובות לתערוכה? תגובות מצוינות. למעשה הדע, כפי שככה חשבנו, כשבאנו וחשבנו על השם של The Sound of the Pop-Art, ובעצם המשמעויות הנוספות לאופן החזותי שבעצם מציגים באומנות. אז בעצם להדים של התערוכה, או נכון, הדע של התערוכה, הגיעו גם עד אירופה, ארצות הברית, וככה שאנחנו מאוד מאושרים. את מרגישה שהתערוכה הזאת היא מחדשת משהו בדבר הזה שנקרא פופ-ארט, שהוא בעצם לאחרונה הוא דבר שהוא די נפוץ בעולם? מאוד כן, היות ולמעשה מה שקורה, התערוכה מציגה באופן מאוד ספציפי את ההתייחסות נקרא לזה האישית של אומנים אשר בחרו להתייחס לנרטיבים ולסימבולים, לאייקונים המאוד מאוד לוקליים. מצד אחד. מצד שני, להתייחסות של הגלובליות, מצד שני, וכאן לכן החיבור בין הכאן לבין השם, הוא נותן, נקרא לזה, משהו שהוא מאוד מאוד חדש וחדיש ומיוחד, שבעצם ממשיך את הזרם, אבל נותן לו התייחסות חדשה ומרעננת. יפה, ותספרי לנו איך כל הדברים האלה באים לידי ביטוי בתערוכה, זאת אומרת, מה אנחנו רואים הלכה למעשה בתערוכה, מה מיוחד? הלכה למעשה, זאת אומרת, המיוחד הוא באמת קודם כל ההתייחסות האישית. ההתייחסות כמובן, אבל מה הם הדברים שאנחנו נראה? אם לדוגמה אנחנו רואים את העבודה של ליקה רמטיה, יש לנו עבודה שהיא מאופיינת בטכניקה חדשה, שהנושא של העבודה שלה זה Lucy in the Sky with Dynamite. אז יש לנו שם, כן, זה גם עבודה שהיא מרשימה והיא גדולה ומוצגת שם האישה באופן מאוד מאוד ברור וחזק. כממש כסימבול לאישה עצמה. זה נשמע מעניין. כן, כן. ואם נמשיך ככה בנושא הגלובלי ונושא של אמריקה, אז יש לנו את יעקב הרפז, שהוא עושה עבודה שמתייחסת לניחוס של דגל אמריקה, והוא העניק לה משמעויות חדשות. זאת אומרת, נכנס כאן מה שנקרא עם איזושהי התייחסות אישית בהסתכלות הספציפית שלו, איך הוא רואה את דגל אמריקה. לאמריקניזציה, נקרא לזה ככה. זה מאוד יפה. צורך העניין אפשר להסתכל על המישור הלוקלי, שבו אנחנו יכולים לראות את העבודה של אילנה תמן, שבאה ועשתה התייחסות לפופ-ארט הפוליטי, מהמקום של הצביון המאוד מאוד לוקלי, אם זה עם המשקה המפורסם של הבירה, של גולדסטאר, או עם בעל שבא ועשתה עבודה מגניבה של המסטיקים, של אלמה, שזה מקח אותנו ככה אי שם לנוסטלגיה. לימים עבר, נוסטלגיה, לגמרי. יפה. אז יש לנו ככה ערבוב של שם וכאן, וכמובן מעל הכל יש לנו המון נשים, אם זה נסתכל על זה מהמקום של בין הפופ לבין היופי, לבין באמת הסתכלות על ייצוג האישה שתופס יותר ויותר תאוצה, ואת יודעת, מאז המאה ה-19 עד היום אנחנו כולנו עסוקים באסתטיקה וביופי. כן. אז באמת האישה היא באמת איזשהו סימבול להערצה, אז יש לנו עבודות דומיננטיות ויפהפיות וייצוג היופי של קלרה. נחמד לשמוע שמעמד האישה שם בא לידי ביטוי בצורה חזקה. אני חייבת להגיד לך שיש לנו הרבה יותר נשים מוצגות שם, אם זה ציורים, אם זה פסלים, אם זה גם מבחינת אמנים יש רוב נשי או ש... לא, פה יש לנו שוויון. פה יש שוויון. באמנות כולם שווים. אולי זה אפילו יותר טוב שיש אמנים שהם דווקא לא מהמגזר הנשי, שבאים ומציגים את הכוח הנשי, אז זו אמרת. בהחלט. בוסמת, אנחנו פה אולפן של 4 נשים, ואת מאוריינת אישה, אני חושבת שזה בשורות לא רעות בכלל. לגמרי. בבקשה, אז הנה ההד שלנו הגיע לכל העולם, זה מצוין. יפה, אז... זה יופי, כולנו נשים. טוב, תודה רבה לך בוסמת נירון. אנחנו רק לפני סיום נזכיר שהתערוכה נפתחה כבר ב3 לדצמבר ועומדת ממש להיסגר בסוף החודש, אז מערו לכם לאולמות וולבו ברחוב יצחק 17 בתל אביב. נכון, ואפילו חניה חינם, ככה זה עוזר מאוד. אז בכלל, חניה חינם בתל אביב. מי שמע על הקונספט הזה? מתנה משמיים. בבקשה, בבקשה. זה הכל בכדי להנגיש את האמנות. בשמחה ותודה לכם. תודה רבה לך ולהתראות. אנחנו